שלום לכולם, לקראת שבוע הפיצה הבינלאומי הגענו לבקר בשתי פיציריות, פיצה נפוליטנית ופיצה אמריקאית. נתחיל מפאפה ג'ונס ומשם נעבור לפיצה סטו. הצטרפו אלינו לחוויה של טעמים. שבוע חג, הרבה לא יודעים את זה, שבוע פיצה כמו שאומרים. באת בלבן. באתי בלבן, אצלנו אנחנו חוגגים את זה בגדול. אמנם התקופה קצת מחייבת באמת להוריד קצת פרופיל, אבל בכל זאת, את יום הפיצה הבינלאומי אנחנו חוגגים כל החודש. אתם מתמחים כמובן בפיצה אמריקאית. כן. תסבירי לי בדיוק מה ההבדל בין פיצה נפוליטנית לפיצה אמריקאית. הפיצה הנפוליטנית, בדרך כלל עושים אותה בטבון, מקמח מחמצת. פה זה בצק לפי מתכון אמריקאי. הפיצה נאפית בתנור מסועה. ופיצה יותר כיף לקבל אותה במשלוח, היא מחזיקה יותר טוב במשלוח, היא תגיע חמה, היא תגיע טובה. בדרך כלל הפיצות של טבון יותר מתאים לאכול אותן במקום. כידוע מדובר במאכל שכולנו אוהבים, אבל לוקחים בחשבון שנצטרך לעלות כמה קילוגרמים. איך מצליחים להכין גרסה בריאה יותר? האמת היא שבאופן מפתיע יש לנו פיצה שהיא מופחתת פחמימות. זה פיצה שמכילה 70% פחות פחמימות ו-30% יותר חלבון. אז היום אפשר גם לאכול פיצה ומבצק שהוא מותאם, שהוא מופחת פחמימות, ועדיין ליהנות. פה קורה הקסם בעצם. פה בעצם מתחיל כל הקסם, זה המפעל בעצם של פאפה ג'ונס בישראל, מייצרים את הבצקים כאן מדי יום. זה בצקים טריים שלא עוברים הקפאה והם נשלחים כל יום לסניפים בכל הארץ. כאן בעצם מטפיחים את הבצקים שייצרו במפעל בין 48 ל-72 שעות. ואני מקווה שעשיתי אותך רעב. אני מאוד מאוד רעב, כן. הגיע הזמן לעבור לחלק האמיתי. החלק האמיתי לגמרי, אז יאללה, קדימה. תיקח איתנו כמה בצקים לסניף? יאללה, קדימה. חבר'ה, נתראה שמה. טוב, רגע האמת הגיע בעצם. יאללה, אנחנו רעבים, לא? אנחנו רעבים, ואנחנו מאוד מאוד... וואו. אתם רואים את הגבינה נשפכת חוצה, ש... בוא נראה לי שיש בן אדם שלא אוהב דבר כזה. בתיאבון. בתיאבון. שיהיה לנו יום הפיצה שמח. יום הפיצה שמח. איזה פיצה אתה מכין לנו עכשיו? עכשיו אני מכין את הפיצה הכי נמכרת שלנו, פיצה פולנטה. אוקיי. פיצה עם קרם פולנטה, פטריות, שמן כמרים ופטרוזיליה. בעבר אנשים היו אוכלים את הפיצה הבסיסית, פיצה מרגריטה. אנשים היום גיוונו קצת, רוצים קצת לאכול דברים, טעמים אחרים יותר נכון. בעסק 4 שנים כבר, ומה שאני בטוח כבר יודע להגיד, שאנשים במיוחד בישראל אוהבים את הפיצות המיוחדות. אוהבים את הפיצות השונות, את הפיצות עם הטעמים המיוחדים. נתחיל עם הפיצה הבסיסית, פיצה מרגריטה, כמו שכולנו מכירים, כולנו אוהבים. מרגריטה המלכה. חיים. אמנם מדובר בפיצה אחרת, אבל ההתמחות היא פיצה דקה, נכון? נכון. פיצה נפוליטנית היא בהכרח פיצה דקה, תמיד לוקחים את הכדור ושמים את האוויר בשוליים, אחרי שנקבל בצק כזה אווירי בכל הקצוות, ובאמצע פיצה דקה. הקרם טירס עושה את כל ההבדל כמובן. ברור. אתה גם מרגיש שנמוח לך בפה. נגענו בזה, נגענו בזה. נשארנו... הקינוח. הקינוח בעצם. פיצה מרשמלו. זה פיצה שעכשיו אחד דיספי של יום, ליום הפיצה הבינלאומי, והתחלנו להגיש אותה כבר לפני שבועיים, ואנשים עפים עליו. אני רוצה שתתאר לנו, אנחנו רואים פה מרשמלו, אבל מה יש מתחת למרשמלו? קודם כל זה הבצק שלנו, שזה כבר התחלה טובה. קרם טופי, שאנחנו שמים בלמטה, מרשמלו, שאנחנו שורפים אותו, אוקיי, אפשר משהו כמו לג בעומר, ועוד זילוק של שוקולד מלמעלה, כי אתה מתחייב עוד שוקולד. את האמת, רון, כשטעמת את זה בפעם הראשונה. התאהבתי. בין הפיצות היחידות שעשיתי טסט פעם אחת, ואמרתי, זהו. פה הספיק לך. זה שם. טוב, לחיים. חיים לחיים. מה אתה אומר? יש רגעים שלא צריך לדבר. פשוט לאכול, ליהנות מהרגע, אחרי שסבלנו ונהנו מכל הטוב הזה. לא הגענו באמת לחלק האמנותי, נכון? נכון. אז קודם כל אנחנו לא רק פיצריה כמובן, אנחנו פיצה בר. יש לנו פה גם קוקטיילים, מבחר יפה של 8 קוקטיילים בתפריט, בקבוקי יין שנמכרים במחיר הוגן לגמרי של 80 שקל לבקבוק כל ימות השבוע, כל הזמן, ואת הבירות שלנו, 5 סוגי בירות מהחבית, מבחר מכל העולם. שמשתלבות בעצם באופן מדויק ליד הפיצה. כל אחד משתלבת לפיצה שלה, למנה שלה, אם זה לפיצה או אם זה מנות אחרות מהטבון. יש הכל במה לשלב, החל מקוקטיילים כאלה מתוקים בבסיס של בזיליקום, אז האפרול שפריץ הקלאסי שאפשר לראות אצלך. רון, אני שבע, אתה? גם. נעשה לחיים? חיים לחיים, תודה רבה.